שלום לכל התושבים בסדרות. אני נועה אסטנג'לוב, אני גרה באשדוד, ועכשיו אני נמצאת בלוס אנג'לס עם פרמיירה לסרט בשם הסוסיתא של הרצל, שמדבר על החיים בסדרות. הוא קצת יותר מדי רלוונטי לצערי לימים האלו. אני רציתי לשלוח הודעה לכל התושבים בסדרות שכולם פה ראו את הסרט והם מאוד התרגשו. ואני שולחת המון חיבוקים וחיזוקים לתושבי סדרות שהלב שלי ממש איתם עכשיו ולכל עוטף עזה. זהו, מחר אני חוזרת לארץ וחשוב שתדעו שכולם פה איתכם ותומכים בכם ובכל תושבי הדרום. תהיו חזקים.